תרבות, תרבות. למה אנחנו לא מדברים קצת על תרבות? למה אנחנו נותנים לפוליטיקה כל הזמן למלא את סדר היום שלנו ולא משאירים טיפה מקום לדבר על תרבות? אז הנה, למירי מסיקה יש שיר חדש, זהרה קוראים לו. באמת שיר מקסים, המילים בשפה המרוקאית. אם כותבת לויטה, תזהרי על הראש ועל החיים שלך, עוד יקרה לך משהו. יא זהרה יא בנתי, ראית דוניה כבירה. يا بنتي زهرة منها المليحة وش حل فيها القبيحة באמת שיר יפה, ובראיון לוויינט מספרת מסיקה שההיפסטרים בתל אביב מתרגשים, כי מבחינתם זו מוזיקת עולם, ומבחינת המזרחים זה מזכיר להם את הבית של סבתא. אבל הנה, ברגע שאנחנו נשאבים לתוך הצלילים, בורחים לקצת תרבות כמו שרצינו, נופלת עלינו הפוליטיקה. זה שיר שאמור לחבר ולאחד במקום כל הפילוג הזה שהשלטון מנסה לעשות בארץ. כשראיתי את כנס התמיכה בנתניהו, הרגשתי עצב עמוק, מספרת מסיקה, מעולם לא הייתה ממשלה כל כך מפלגת. הרי התפקיד של מנהיג הוא לא ללכת למי שכבר אוהב אותו, הוא צריך לגייס ולרתום את מי שלא הצביע בעדו. רצינו קצת תרבות, קיבלנו הרבה פוליטיקה, השיטה הידועה עובדת שוב. אז בואו ננסה לרתום את מי שבטוח לא הצביע בעד נתניהו. מי יודע, אולי השיר המרוקאי הנפלא הזה של מירי מסיקה יעזור לנו מיד לרכך. הנה כמה מהאנשים, פעילי ההפגנות בפתח תקווה, שעקיבא ביגמן בישראל היום, מביא היום ציטוטים נפלאים שלהם, מלאים בגזענות נגד מזרחים ומצביעי ימין. הקלאסה שייכת ללא ספק למי שפעם היה כאן סגן שר ביטחון בממשלת ישראל וחבר כנסת בעבודה, קוראים לו ויצמן שירי, והנה מה שהוא כותב לגולשת, שם משפחתה סעדון, שהגיבה לפוסט של פטרונו הפוליטי של שירי, אהוד ברק, כנראה שכחו אותך בערי האטלס, תתביישי לך אישה סרוכה. את מה שיש לברק בבוהן, 100 סעדונים לא יבינו. קלאסה שלא תגידו שלא הזהרנו מראש. אבל אל תתנו לאיש שהרגע הסביר לנו מה 100 סעדונים לעולם לא יבינו, אל תתנו לו לבלבל אתכם, כי הנה בפוסט אחר שלו, הוא כותב לתומכי נתניהו את הדברים הבאים. אחי בני עדות המזרח, יש לנו מדינה שבכל מקום בעולם מהללים ומשבחים את עוצמתה. מה שהציל את כולנו זו אחוות האחים שהייתה כאן במשך עשרות שנים. עד אותו רגע שהשתלט על הדמוקרטיה, פשיסט, נצלן, נהנתן, ועכשיו מושחת. אחוות אחים, ספרו על זה לגברת סעדון. הנה עוד דוגמה שמביא עקיבא ביגמן בישראל היום, גם האיש הבא פעיל מאוד בהפגנות בפתח תקווה. למגן הדמוקרטיה הזה שמיד נשמע מפניניו, קוראים דוד קאופר. הוא שואל, מה ההבדל בין מחבלים בכלל ומחבלי דאש בפרט, לבין מרבית חברי הליכוד ומרבית בוחריו של נתניהו? והוא גם עונה, אין הבדל. אצל אלה וגם אצל אלה, המוח קטן ושטוף בהסתה של המנהיגים. אז פתחנו ואמרנו, רצינו לדבר על תרבות, קיבלנו פוליטיקה. מירי מסיקה רוצה שהשיר שלה יאחד, אבל העצב העמוק, את העצב העמוק היא מספרת שהיא מצאה רק בכנס התמיכה בנתניהו. אז הנה, כדאי לנסות מדי פעם גם אצל הפעילים האלה מההפגנות בפתח תקווה, אולי גם שם היא תמצא משהו.